הודעה, ועוד שבועיים ח' תמוז, אני לא פה, צריכת לבר מצווה של הנכד שלי. קורח הוא עשה מחלוקת. על מה הוא עשה מחלוקת? זה לא הנושא שלנו כרגע, אלא שהוא עשה מחלוקת. ויקח קורח, לא כתוב מה הוא לקח, אומר רש"י בשם התרגום, אית פליג, כלומר הוא נחלק משאר העדה להחזיק במחלוקת. יש ביטוי להחזיק במחלוקת. וישלח משה, מכאן אומר רש"י בשם חז"ל, שאין מחזיקים במחלוקת. יש מי שיוזם מחלוקת, ויש מי שמחזיק. כלומר, אני לא יזמתי, לא עשיתי שום דבר רע, עשו נגדי, אבל אני לא עושה שום דבר כדי לתקן. גם אם אתה לא יזמת, אתה צריך להפעיל את כל השפעתך הברוכה כדי להפסיק את המחלוקת. וזה מה שעשה משה רבינו. וישלח משה. לא רצו לבוא, לא רצו לבוא. הוא לא אשם. ויית פליג, נחלק משאר העדה להחזיק במחלוקת. ויפול משה על פניו, מפני המחלוקת. כלומר, משה רבינו היה הגיבור שבגיבורים, אבל המחלוקת זה דבר נורא. למה? נראה. וישמע משה ויפול על פניו מפני המחלוקת. למה זה דבר כל כך נורא? נראה. על כל פנים, אנחנו רואים שהארץ בלעה אותם. כלומר, אין מה לעשות איתם, אין מה לתקן. הארץ בלעה אותם. פסוק, פרק י"ז, פסוק ה', ולא יהיה כקורח וחדתו. מה פירוש לא יהיה? רש"י, כדי שלא יהיה כקורח. כלומר, זה הבטחה. אחרי מה שקרה, אומר רש"י, אתה יכול להיות רגוע, זה לא יקרה עוד פעם. רבינו רב ציודה, בשיחות רב ציודה, זה פירוש אחד, ברכה, הבטחה, קביעת מציאות. פירוש שני, מה שחז"ל אומרים, סנהדרין ק"י עמוד א', מצווה, לאו, אסור להחזיק במחלוקת. אין סתירה בין ברכה ומצווה לגבי דברים גדולים. כדי לצוות צריך שיהיה טבע. אז זה טבע, זה ברכה. ואם זה טבע, אפשר לצוות. ואם אפשר לצוות,
סימן שזה טבע. לא יוזמים במחלוקת ועושים כל מה שאפשר לבטל. מהר"ל, פרקי אבות, אוהב שלום ורודף שלום, מתלמידיו של אהרון. כפילות, אוהב שלום, רודף שלום. לא. אוהב שלום, לא עושה מחלוקות. אם אחרים עושים מחלוקת, הוא רודף שלום. הוא מתאמץ שיהיה שלום. אומר המהר"ל, העולם הזה מסוגל למחלוקת, לפירוד. זה לא מקרי. במקרה רבו. לא, לא, לא. כל העולם הזה זה מריבה אחת גדולה. בראשית, בית, בית. לעתיד לבוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. אבל מהרגע שהיו פה שני אנשים, קין והבל, כבר אחד הרג את השני. לא אומר לך, ראה הוזהרת, אל תירדם בשמירה. זה מטריד בדיבורים, זה נגמר ברצח. השלום, שהוא הפך המחלוקת, הוא עבודה גדולה מאוד, סוגיה גדולה מאוד. בכל מדינות העולם רוצים שלום פנימי. לא בזה אנחנו מדברים. זה שלום חיצוני, מעשי, פרקטי, ג'נטלמני. יריבו, אף אחד לא ירוויח מזה. אז לטובת כולנו, יאללה, לא נריב. זה לא אמיתי, זה לא עמוק, זה תועלתני. אנחנו מדברים פה על השלום העמוק, שעוד נראה מה זה. הגמרא ברכה שבת, אסור לומר שלום בשירותים, כי זה שמו של הקדוש ברוך הוא. שנאמר יקרא לו השם שלום. אבל אם בן אדם קוראים לו שלום, מותר לומר בשירותים. או אם אדם מדבר על שלום, הסכם שלום, פלסטינאים, מותר לומר שלום. זה לא השלום שהוא שמו של הקדוש ברוך הוא. אומר הרב קוק בניה. זה שלום של בית כיסא. זה שלום מסריח. הוא לא מחזיק מעמד. אנחנו מדברים פה על השלום האמיתי. שעוד לא הסברנו מה זה. כל פנים, השלום האמיתי הוא דבר עמוק. אתה רואה איך קורח שהאדם גדול נסחף במחלוקת. אחר כך היו עוד הרבה מחלוקות, גם לפני כן. בפרקי אבות, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. אני לא מבין. להפך. אם זה לשם שמיים, נסתדר. אין סופה להתקיים. אם זה לא לשם שמיים, יריבו כל הזמן. כמו קודם. כל כנסייה, התכנסות, אגודה. כל כנסייה שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. אין על לשם שמיים, אין סופה להתקיים. אם אנחנו מתאגדים, לא לשם שמיים, בשביל אינטרסים. התחלפו אינטרסים, האגודה תתפרק.
זה לשם שמיים, בשביל אידאל עליון. אז זה יחזיק. אז מה? כנסייה לשם שמיים? פה מחלוקת לשם שמיים. אבל זה לא טוב מחלוקת לשם שמיים. תשובה. אומר המהר"ל. מחלוקת לשם שמיים. זה לא אני צודק ואתה אפס, או להפך. אתה צודק ואני צודק. שנינו צודקים. נראה איך שנינו צודקים, חיים יחד. למה שנינו צודקים? כי אלו ואלו דברי אלוקים וחיים. שמאי צודק, הלל צודק. בית שמאי צודקים, בית הלל צודקים. המלאכים, יש מלאך של אש, יש מלאך של מים. שניהם צודקים. ולא האש מרתיח את המים והמים מחבים את האש. אלא כולם קדושים, כולם טהורים, כולם פותחים את ביהם קדושו ואת הרב, כולם נותנים רשות זה לזה. להקדיש לעוזרו מנחת רוח. המלאך ששמו אש, אומר למלאך ששמו מים, בבקשה. ששמו אש, בבקשה. מחלוקת לשם שמיים, זה אלו ואלו דברי אלוקים וחיים, ונראה איך נבנה יחד משהו. לכן סופה להתקיים. יצא מזה משהו לנצח מהמחלוקת הזאת. זה מחלוקת טובה. כנסייה לשם שמיים, מתקיימת. מחלוקת לשם שמיים, מתקיימת. מחלוקת אביי ורבא, מתקיימת. אולי נצנזר את אביי? לא. זה טוב, זה טוב. בית שמאי בית הלל, זה טוב. הכל טוב. ומכולם יחד נבנה את האמת. אבל הם חולקים. בסדר. למדנו גמרא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, קשיא, מרבים שלום בעולם, תפתח גמרא, הם דף בלי מחלוקת. לא, אומר הרב קוק בעולת ראייה עמוד שין למד, יוצא טוב, שין למד, שלום. מרבים שהשלום זה ריבוי השלום. השלום זה לא שכולם אותו דבר, זה לא ריבוי. כמו הבדיחה, אולי כבוד הרב, נעשה איגוד כל הרבנים בשביל אחדות? בוודאי, אני כל השנים מדבר על זה. אני שמח שסוף סוף מסכימים איתי. אני בעד שנעשה איגוד כל הרבנים, אחדות כל הרבנים, ואני מוכן למסור את הנפש, ותמורת זה רק מבקש דבר קטן, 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 שיהיה אחדות כמוני. אז זה לא אחדות, זה טרוריזם אינטלקטואלי. חייבים לחשוב כמוני. מרבים שלום, ריבוי. השלום. השלום זה ריבוי בין כוחות. חשבת הקדמת עדר היקר. במאמר מעט צורי. אתה חושב ששלום כולם אותו דבר? לא. שלום שונים. הוא אומר ככה זה גם במכניקה. כדי נגיד לנסוע לאופניים, נמשוך שני הפדלים, נדחוף שני הפדלים. לא. מושך, דוחף, מושך, דוחף. בגוף יש כוחות נגדיים. יותר מדי סוכר בדם, אתה מת. פחות מדי סוכר בדם, אתה מת. היפוגליקמיה, היפרגליקמיה. איזון בין הכוחות. יש יותר מדי סוכר, זה, פה, יש איברים, מפרקים את הסוכר, פחות מדי סוכר, יוצרים סוכר.
ניצי קיבה, חמוץ מדי בקיבה, ניצי הקיבה תוקפים את הקיבה, אוכלים את הקיבה, מה שנקרא קיב קיבה. פחות מדי חומציות בקיבה, החיידקים מתרבים, צריך לקוט אותם. איזון, pH 7. אתה שותה טון מים, חומציות יורדת. מיד הגוף מפריש חומציות. אתה אוכל חמוצים, הרבה חמוץ חמוץ, לא שותה מים, מיד הגוף מפרק את החומציות. יש טבעונים, אומרים, אסור לשתות מים בארוחה. למה? זה מדלל מיצי הקיבה. ואתה חושב שהגוף הוא לא יודע את זה. הוא מיד מפריש. בלוטת התריס, איזון, כל הגוף. זה מלחמות. ומתוך המלחמות, איזון. הגמרא, מלחמות, זה מחלוקת לשם שמיים. אומר המהר"ל המון פעמים, בני אדם הם לא שלמים, הם משלימים אחד את השני. אפילו דיברנו על זה היום בצהריים, נישואים אנדוגמיים, אקזוגמיים, בפנים. אז תלמידי החכמים מרבים שלום, מרבים דעות ושיטות, ומכולם יחד נעשה השלום. ולכן זה אהבה, זה מחלוקת לשם שמיים. אנחנו יודעים שאלו ואלו דברי אלוקים וחיים, ואנחנו בונים יחד מכולם איזון. מהר"ל, הם אמרו שלושה דברים, שלושה דברים, שלושה דברים. דבר והיפוכו והאמצע. למה? ואיך אתה יודע שיש אמצע? אתם במרכז הרב, אתם הרמוניסטיים. אתם אומרים כל הדברים מסתדרים יחד. לא נכון. יש מתח. מה זה אנחנו אומרים? זה ריבונו של עולם אומר. השם אחד ושמו אחד, הוא ברא את הכל. אז מה, הוא ברא דברים סותרים בעולמו? אם כן, זה מחלוקת לשם שמיים. ומה זה מחלוקת לא לשם שמיים? זה ברוגז. זה פירוד לבבות. התפלי קורח. אני לא חבר שלך, אני לא מדבר איתך. אתה לא יהודי בכלל. אתה יהודי. תראה איזה כיפה יש לו. זה יהודי זה? נו באמת, זה כיפה שחורה, או להפך, זה חולצה של יהודי זה? צבוע עם הציציות. הוא לא יהודי, הוא לא שייך לי. זה המחלוקת השלילית. אתה מפלג את האומה. יש דתיים, לא דתיים, ימניים, שמאלניים, חרדים, ציונים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, אתיופים, פרוזים, מוקפים. יש עוד סוגים, תל אביבים, ירושלמים, רציונליסטים, מיסטיים. יש עוד סוגים, הרבה סוגים. כאילו זה עם אחר. לא נכון. אנחנו עם אחד.
וכוח יתפליג עם אחר. אם אתה מפלג את האומה, הכל הלך. כמו שהיה ממלכת יהודה, ממלכת ישראל, ובסוף שתי הממלכות ירדו לטמיון. דרוש וב, בית דוד, של רבי דוד טביל, תלמידו של רבי חיים מוולוז'ין, ואין לו שם רגיל? כן, נחלת יצחק, נחלת דוד. עכשיו אני יודע, תגיד ישירות נחלת דוד. מי כתב את המשנה ברורה? החפץ חיים, נו. רבי לב קגן. זה שם יהודי זה רבי לב קגן. תגיד, כתב משנה ברורה, החפץ חיים. רגע, ומי כתב את החפץ חיים? נו, המשנה ברורה. מי כתב את הנחלת דוד? הבית דוד. עכשיו אנחנו יודעים. מביא לי שמות רבי דוד טביל. דביל אחד. נותן שמות טביל. אם כן, הוא אומר, בדרוש וב. אמנם, אם היות, כי עזרא וסיעתו, אנשי כנסת הגדולה, התפללו לבטל מהם יצרא דעבודה זרה, ונתקבלה תפילתם. ברוך השם, ידוע. הנה עם כל זה, לא הועילה תפילתם, זולתי לבטל מהם חטא עבודה זרה בפועל נגלה. כי זהו אשר נתבטל מהם על ידי תפילתם, שלא לעבוד עבודה זרה בפועל ממש, כאשר עשו בבית ראשון. אולם לא הועילה תפילתם לעקור אותו מכל מכל, בלתי עשיר לו שורש וענף. כמצוות חז"ל, שאמרו, על זה צריך לשרש אחריה. חידוש. אנשי כנסת הגדולה ביטלו את העבודה זרה בפועל, אבל לא בפנים, לא הנטייה, לא היצר. ביטרו יצרה את העבודה זרה, יצרה בפועל, אבל לא בפנים. זה יותר קשה לעשות שינוי פנימי. ברוך השם, אומר השוטר, חינכתי את כל הגנבים, הם כבר לא גונבים. מגיע לך פרס. אבל הם אוהבים לגנוב. כן. זה אי אפשר כל כך קל לעקור. נשאר הדחף לעבוד הזרה. איך אתה יודע? רגע. כי עודנה נשאר ממנו שורש פורה ראש ולענה. אשר הוא קוש קשה כעבודה זרה ויותר ממנה. אחד, הוא עוקר את העץ עם החושך, עם השורש. ברוך השם. אחד, חותך את העץ. אבל השורש פורה ראש ולענה נשאר. יכול שוב לעצמי. זה הם לא הצליחו. אבל איך אתה יודע שיש פורה, שורש פורה ראש ולענה? תוכיח. סתם אתה מוציא שם רע. איפה ראו אתה רואה את זה? והוא המחלוקת. הוא פירוד הלבבות. ההווה בימינו. בימינו? של הנחלת דוד. המחלוקת היא העבודה זרה, הדחף הסמוי. מה זה קשור?
כי אמרנו אלף פעמים, עבודה זרה זה לא רק שבמקום אל אחד יש לו שלוש, כי הוא חלש בחשבון. הוא חושב שאחד שווה שלוש. אלא הוא אדם רע, רע. אז הוא שונא. אז הוא עושה מחלות. יצרד עבודה זרה, קיבל הסבה מקצועית ביצרד המחלות. זה גם כתוב בספר אורות. אפשר לקבל ספר אורות שנשאר כחול כזה. וזה עוד יותר מסוכן. הרי אתם זוכרים, בצבא של דוד היו צדיקים. תודה רבה. נפלו בקרב. למה? כי דיברו לשון הרע. ובצבא של אחיו היו רשעים. היו עובדי עבודה זרה. ולא נפלו בקרב, כי לא דיברו לשון הרע. קושיה, אני מבין שלשון הרע זה חשוב, אבל זה יפה שלא דיברו לשון הרע, אבל הם עובדי עבודה זרה, זה נורא ביום. נכון, בצבא של דוד דיברו לשון הרע, זה באמת נורא, אבל הם היו צדיקים. תשובה, אם אתה צדיק, ואתה מדבר לשון הרע, אז במחילה מכבודך, זה כשל חינוכי. אתה לא צדיק. אתה לא מבין מה זה להיות צדיק. ולאידך גיסא, חינכת בניך להיות עובדי עבודה זרה. בית ספר ממלכתי עבודה זרתי. אבל הוא לא מדבר לשון הרע. זה כשל חינוכי. אתה לא מבין כלום, כלום. אתה עובד עבודה זרה לייט. הרי הוא לא מדבר לשון הרע. בושה וחרפה. עמוד קוף נון תת. בזמן הבית השני, שהאלילות נחלשה, יצאה הפגיעה הזאת להיגלות בצורתה של שנאת חינם. שלא הייתה שום תרופה למחלה, כי אם על ידי שבירת האומה. שנאת חינם, לשון הרע, מחלוקת, אותו דבר במילים שונות. אומר הבית דוד, על זה אמרו חז"ל, מקדש ראשון מפני מחרב, מפני שהייתה, היו בו ג' דברים, אבל זה הראש גילו הראות, שפיכות דמים. אבל מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות גמולות חסדים ומפני מאחרים, מפני שהיית בו שנאת חינם. ללמדך שיש כולה שנאת חינם כנגד ג' עבירות, עבודה זרה, כאילו עריות, שפיכות דמים. ולמה? למה? הסברנו הסבר מעשי, כאילו לא הסברנו, מובן מאליו. רבים יחד, אז האומה מתמוטטת. אבל זה שקול נגד עבודה זרה, זה חמור. שפיכות דמים, גילוי עריות. במיוחד פה הנקודה, זה עבודה זרה. אבל הסברת קודם, עובד עבודה זרה זה אדם אלים. בסדר, נכון. זה הסבר פשוט. עכשיו תשמע הסבר עמוק. כי כאשר העובד עבודה זרה, הוא כופר באחדותו יתברך, הוא משתף בו דבר אחר, כאמור, יש אלוהים פלוס עוד דברים, ככה לעומת זה, אבון המחלוקת ופירוד הלבבות, ההווה בין אנשי האומה הישראלית, הוא עצם הכפירה כמו כן באחדותו, יתברך שמו. מי ששנאת חינם, מחלוקת,
פירוד לבבות, מילים נרדפות. הוא כופר בהשם אחד. למה הוא כופר בהשם? אם הוא כופר בהשם אחד, זה עבודה זרה, ודאי. אבל למה הוא כופר בהשם אחד? למה? כי שורש אחדותו יתברך שמו, הוא מחייב שיהיה כלליות העם הקדוש הישראלי מתאחדים יחד באהבה ואחווה ורעות, אגודים יחד, צמודים, כאיש אחד, מבלי שום פירוד והתחלקות. השם אחד, זה בא לידי ביטוי עם ישראל אחד. אגב, לפני שאתה אומר, שמע ישראל השם אחד, מה אתה אומר? הבוחר במו ישראל ואהבה. השם אוהב את עם ישראל, כל עם ישראל. אז גם אני אוהב את כל עם ישראל. אתה אוהב את כל עם ישראל? כן. סע. שמע ישראל השם אלוקים אשריך. אבל אם אתה לא אוהב, השם אחד ושמו אחד, אם אתה לא אוהב את עמו ישראל, אתה לא יכול לומר, שמע ישראל. אתה שקרן. אתה סתם אומר. אורות עמוד ע"ד. כל חשק העבודה. עובד את השם, יש לו תשוקה לעבוד את השם. שמחת מצווה. התמדת תורה. ברק חידושים. והתנוצצות רוח הקודש. בלב. השרידים אשר השם קורא. יחידי יחידים. כוונת התפילה. ואור שלוותה. כל אלה. ותולדות הנשמות בשלמותם בכללותם ותמותם מוכרחות, מוכרחים הם להיפגם על ידי הכנסת יסוד, פירוד, בכללות, כנסת ישראל, חלילה. כל זה נהרס. זה מודפס בעולת ראייה, והבוחר מעם ישראל בא. זה נהרס. אתה לא יכול לומר השם אחד ושמו אחד, אם אתה לא אומר קודם, עם ישראל אחד. אגב, זה מה שאמרו השבטים. כשם יעקב אבינו שאין בלבך אחד, כך בלבנו אחד. כולנו אותו דבר, השם אחד. כי כאשר, כי כן כאשר, הבורא יתברך שמו, הוא האחד, הפשוט. לא מורכב מחלקים. אחד בן יחיד כייחודו. ההחלטי. לא כאחד הזוגי. לא אחד המורכב משניים. ולא כאחד המספרי. ולא אחד שמורכב מחלקים, מספר. ולא כגוף אחד המורכב מאיברים רבים. מתחלפי המזג. הראש הוא כזה, הרגל היא כזאת, הבטן היא כזאת. מתחלפי המזג והתכונה, ולא כבניין האחד המחובר מעצמים רבים, פה רצפה, פה תקרה, פה חלון. אפס, כי הוא האחד הפשוט בתכלית הפשיטות, אשר אין ארוך אליו בכל נברי מטה ונאצלים מטה, כאשר יוכיחו בזה המחברים. אחד בן יחיד כייחודו ידעו. הלא, בספרתם, בספרים שלהם הסבירו. ככה לעומת זה העם הקדוש הישראלי, ביות נשמתה מצולה ממקור האחדות, כאשר כינוה החכמים האמיתיים בתואר חלק אלוקא ממעל, לזאת גם המה מחויבים להתאחד יחד. הגויים הם לא נאצלים ממקור האחדות. הם נאצלים יותר נמוך. מהמלאכים, מהשרים, מאלה וזה. אבל אנחנו, נשמת ישראל היא נאצלת ממקור האחדות. ולכן הם חייבים להיות אחד. בשביל זה השם ברא את עם ישראל. לאחד את כל העמים, לב העמים, מוח העמים,
אחדות העמים, הכוח המאחד הפנימי של העמים, של ההוויה. אז אם גם אם עם ישראל הוא לא אחד, אז זה סותר את נשמה, נשמה אצולה ממקור האחדות. הם המחויבים להתאחד יחד, להיותם צמודים וקשורים זה בזה, יותר מהתאחדות הגוף האחד המחובר מאיברים רבים, יען כי שורש נשמתם הוא אחדות. הגוף הוא אחד, הרמוניה, אבל הוא מחובר בחלקים. הוא לא מחובר מחלקים. אבל מה זה לא מחובר? הנה, 1, 2, 3, 4, 5. לא נכון. זה אחיזת עיניים. יען, כי שורש נשמתם הוא אחדות, אשר אין שם מהפירוד וההתחלקות כלל, והתאחדויותיו יחד, התאחדותם, יחד זה בזה, מעיד על אחדותו יתברך שמו, כמאמר הכתוב, ישראל השם בך יתבהר. אחדות שלנו מעידה על אחדות השם. אחדות השם, אני לא מבין. דימו אותך ולא כפי יש לך וישבר וישבוך לפי מעשיך. כשאני רואה שעם ישראל אחד, אני מבין, השם אחד. ואלה יסדו לנו מסדרי התפילות. אתה אחד ושמך אחד ומקיימך ישראל. גוי אחד בארץ. אתה אחד ושמך אחד. לכן עם ישראל, עם אחד בארץ. והוא מבואר לפי דברינו. כי אחדות העם הקדוש הישראלי הוא מעיד על אחדותו יתברך שמו. ולזאת הנה הוא מבואר. קושי. כמה קשה אבון המחלוקת. כי הוא ממש כבוד הזרה. זה לא מליצה. זה פירוד בהילקות. יען כי הפירוד ההווה מן המחלוקת הוא היפוך האחדות, הוא כאילו מעיד על עצמו שאין לו חלק באלוקי ישראל אשר הוא מקור האחדות. אתה נפרד מעם ישראל? אתה נפרד מהשם יתברך. ועל זה נאמר ונרגן בעל מחלוקת, מפריד, אלוף. אלופו של עולם, שהוא א' שבאלף, בזה שאתה נרגן באומה, אתה עושה פירוד באלוף. נרגן מפריד אלוף. הוא מצורף לזה, כי ביות המחלוקת והפירוד בין העם הישראלי, שוב אין כאן מי שיעיד על אחדותו יתברך שמו. איך אתה יודע שהשם אחד? הרי לי דוגמתו בעולם הזה. הנה עם ישראל אחד. וזהו עיקר שורש פורה ראש ולענה מיצרד עבודה זרה אשר לא נתבטל גם על ידי תפילת אנשי כנסת הגדולה. ובאיה באיה בחו באיה באיה. היי, היצר הזה דחריב אל מקדשה. כשהם ביטלו את היצר הרע של עבודה זרה שיצא מבית קודשי הקדושים בחו באיה באיה הוא יחריב. למה אתם בוכים? גמרנו, חיסלנו אותו. לא חיסלנו אותו. הוא בא בצורה אחרת, מחופש. היי, הנה זה הוא, היצר הרע, דחריב אל מקדשה. ועדיין השטן מרקד בינינו ואבותינו הרבים. ולזה לא מצא כזה חוקתי מחזיק ברכה לישראל, אלא שלום. יען, כי ביות שלום. מתווך בין העם הקדוש הישראלי. אז הם מעמידים על אחדות הדבר שמו. ואז הוא מתאחד. כביכול בנו, הוא משפיע עלינו כל טוב סלע, והיפוך בהופכו חס וחלילה. אחיי ורעיי, הביטו נא וראו, מי סיבב עבודת העבודה זרה שבבית ראשון?
אם לא המחלוקת. מהפכה. קודם אמרנו בית ראשון, עבודה זרה. חיסלו עבודה זרה, אבל לא חיסלו את הפנים, נשאר עוון המחלוקת. לא. עוון המחלוקת הוא שגרם עבודה זרה. איך? איך? מה, אתה לא יודע איך? כי מעת שנחלקה מלכות ישראל, מעל מלכות ודוד, מזה נסתעף עניין עבודה זרה בפועל ממש, כי מבואר בכתובים. ירבן בנבט, עשה עגלים, כי הוא רוצה בית מקדש מתחרה, כולנו יודעים. הוא הדבר אשר דיברנו, כי עוון המחלוקת הוא עצמו בפנימיותו חטא עבודה זרה ממש. ולזאת, מעוון המחלוקת נמשך חטא עבודה זרה בפועל ממש. יען כי לא זה תלוי בזה, יען כי זה תלוי בזה. ולזה בכתוב הראשון, בפסוק הראשון, שבקריאת שם אשר הוא קבלה אותנו מלכות שמיים, נאמר שמע ישבו, שמע ישראל השם, אלוקינו השם אחד. נו, ואז מה אני צריך לעשות? מה? ועיקר כוונת הכתוב הוא להשכילנו, שורש האחדותו יתברך שמו, ואף כי פעם נראה כי הוא פועל חסן. על זה מורה שם הוויה, שמע ישראל השם, ופעם נראה כי הוא פועל דין, אשר על זה מורה שם אלוקינו, שמע ישראל השם אלוקינו. אם כל זה לא נחשב חס וחלילה, כי יש בזה מהפירוד וההתחלקות במידותיו יתברך שמו, אין אל של חסד ואין של דין. כמו השניות, כמו הנצרות, שיש להם שני אלים, אפילו שלושה. אחד הוא קשה, האב. אחד וחמוד. ג'יזוס, I love you. כמו שמדביקים פוסטרים. הקדוש ברוך הוא, I love you. המקור זה זה, ג'יזוס. כי יש בזה פירוד והתחלקות במידות הבדוח שמו. אפס! לא נכון, כי הכל הוא אחד פשוט בתכלית הפשיטות. וממקור אחד יצאו הדין והרחמים. יען, כי גם פעולות הדין שפועל עמנו הכל לתכלית טוב, לטבעין וחריתנו. אתה חושב, הקדוש ברוך הוא עושה לנו דין? נקמה? לא, זה לזכך אותנו. ולזה אמר, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. ירצה. הבן בדבר, השם אלוקינו, ירצה אב כי תראה נמשכים איתנו, מאיתו פעולות החסד והרחמים משם הוויה ברוך הוא, ופעולות הדין משם אלוהים, אם כל זה לא תחשוב שניות, חס וחלילה, רק כי ידוע תדע כי השם אחד, כי הכל הוא אחד פשוט ולחלט הפשיטות, וגם פעולת הדין, תחתיתו לטבענו ואחריתנו, עד כי גם זה לרחמים יחשב. וזה הוא אמרו השם אחד, והוא מבואר. אולם עדיין ישמעו מהדיוק, מה כתוב הזה, מדוע ראשית נאמר, ולשון יחיד, שמע ישראל. ולא אמר שימעו, המורה על הרבים, רק שמע, ולשון יחיד. ואחר אמר אלוקינו, ולשון רבים, ולא אמר השם אלוקיך. המורה על היחיד, כאשר הוא מורגל בפיו, בכל ספר משנה תורה, לומר השם אלוקיך, ומדוע שינה הלשון מיחיד לרבים, מורה לעברית, מה זה פה? אי אחידות. אמנם יובן דברינו, להיות קיבל לצוות אותם לאחד השם בתכלית האחדות, וזה לא ייתכן כי אם בהתאחדותם אתם אלוקינו אתם צריכים להיות מאוחדים. אני מדלג, ולכן קינה ישראל בלשון רבין אמורם. סיכום מדברים אלו, היות כי אנשי כנסת הגדולה גם כי ביטלו יצרת עבודה זרה, אם כל זה לא נתבטל על ידי כך רק היצר הרע החיצוני הוא עבודה זרה בפועל, ממש,
אמנם עיקר פנימיות היצר הלז הטמון בליבו של אדם, והוא המסיתו על הפירוד וההתחלקות לפחד מרעהו ולהיות מפריד בין הדביקים על ידי שילוח ראשונו ולשנוא את רעהו בלבבו הלא חמאס בכפו וזולתו והמידות המסבבים על המחלוקת אשר הוא עצם יצרת עבודה זרה בפניות, אותו לא יכלו לו גם אנשי כנסת הגדולה להכניעו ונשאר על עומדו. הבנו טוב מאוד את הכל. זה עוון המחלוקת והפירוד בעם ישראל. וזה מה שעשה פה. ולכן משה, חלק מהדברים אגב של בית דוד רושבב נמצאים בארון של הרב צודה בסוף כרך בית, על מה שכתוב בעולת ראייה לפני קריאת שמה, הפסקה של אורות שקראנו. הוא לא מביא פה כל הבית דוד, קצת מקיצור, כן? איך זה אחדות ולא אחידות? נכון? אחדות ולא אחידות. כתכתיב, United in diversity. מאוחדים בשונות. איפה זה כתוב? זה הסיסמה של האיחוד האירופאי. את האיחוד האירופאי נשאיר בצד, את הסיסמה ניקח. זה לא אחדות, זה יותר מאחדות הגוף. יותר. אתה רוצה משלים יותר מאחדות הגוף. אחדות האור. האור הוא מורכב מהמון המון המון צבעים. מ-0.4 מיקרון אורך גל, אז עד 0.8 מיקרון אורך גל. מעל 0.8 אולטרה סגול. מתחת ל-0.4 אינפרה אדום. האור הזה מורכב מהמון המון המון אורות. אם אתה לוקח פריסמה, מין שרה, אלומת אור, זה נשבר ו... מתפצל. כי זה גורם סיבוב לאור, אבל הסיבוב משתנה לפי אורך הגל, אז אתה רואה ממרח מלא מלא צבעים. אבל פה אני לא רואה מלא צבעים, אני רואה אור לבן שמורכב מכל האורות. אם אין לך כסף לקנות פריסמה, בחנוכה תקנה סביבון. אדום, ירוק, מסובב, וולום, לבן. האור האדום והאור הירוק, הם עושים אור לבן. לא בדיוק, קצת אפור, זה משהו מדויק. אז זה לא שהאור הלבן הוא מורכב מהרבה צבעים. זה, אתה קונה צבעים, מורח בכל הצבעים, מגיע כמה תהיה חום, לא לבן, אלא האורות הם באחדות שלמה. זאת האחדות של עם ישראל. אז למה הוא לא אומר את המשל הזה? כי אז עוד לא ידעו מהות האור. מי לא ידע? משה רבינו, משה רבינו ידע, רבי דוד טביל בעל נחלת דוד, הוא עוד לא ידע. זה יותר מאוחר, מקסוול, יוגנס,
פיזיקר. זה מהות האור. ואם אתה עכשיו זה כחול. למה זה כחול? מה זה כחול? זה אטומים. אין אטומים כחולים. אבל זה כחול. רגע. האור הלבן מגיע פה, הוא בולע את האדום, שולח בחזרה את הכחול. לכן זה נראה כחול. הוא בולע את האדום. הוא שחור, בולע את הכל. הוא לבן. מה זה הפתק? מחזיר את הכל. הבנתם איך זה פועל? אני מסתכל מרחוק על כוכב עם פריסמה. פסים, פסים, פסים. חסר פס! יש שם ברזל, במרחק של מיליונים, כי הוא בלע את זה. האור שמגיע משם חסר. חסר טיפה, זה רק פס אחד. אי אפשר לראות בעין האנושית. אבל עם חתיכת פריסמה, שזה עולה בחנות 5 שקלים, אתה מפרק את האור לגורמים. וכל האורות רוקדים יחד. ומתחברים בקשר בספר אורות. זה פלא, האור הלבן. אלא אתה רגיל, אז אתה לא שם לב על הפלא הזה. יוצא שבעצם הוא בולע אדום. למה הוא בולע אדום ולא בולע דבר אחר? כי אורך הגל מרקיד את האלקטרונים, את המולקולות וכולו, נבלע או לא נבלע. מוחזר. כדור הארץ, הוא מקבל אור השמש הלבן, מחזיר כדור הארץ אור שנעצר על ידי עטיפת, ידוע, התחממות גלובלית, האוזון וכולו, חור באוזון, כן, זה כמו, איך קוראים לזה? דוד עם חממה, לא חממה. דוד שמש. דוד שמש. האור מגיע, נבלע, חלק מוחזר, חלק לא מוחזר. אז יש אחדות יותר מאחדות הגוף האחד. או אחדות המוח. המוח מורכב. המון המון דברים, אבל זה לא שכשאתה חושב, יש מיליון חבר'ה במוח שלך וצועקים שט שט. זה הכל מאוחד. חוץ מאדם שיש לו בעיה נפשית, אז הוא חושב 10 דברים בבת אחת, בגלל זה לא רואה הזיות ועניינים ודברים. מאוחד. לא כאחד המורכב מחלקים. הכל אחדות אחת. או עוד דוגמה. מזל טוב. והיו לבשר אחד. איך הם לבשר אחד? אומר רש"י, הילד. זה לא בדיוק שהילד, הנה האוזן של אבא, הנה האף של אמא, הנה הילדה. לא. הוא אחד. חבים דומה, איך הוא דומה לאבא שלו? להיזהר, כן.
איך זה הסיפור? שכן היקר שלי, אני צריך לנסוע עם אשתי. אתה יכול לקחת את התינוק שלי לטיול? בבקשה, אני אוהב תינוקות. מטייל ברחוב, השכנה, איך הוא דומה לאבא שלו? הוא דומה את השם הזה. סתם הוצאת שם רע, הוא לא דומה לי, אני אוהב אבא. אני השכן וגיד, ששט, טיפשה בגלל מה זה. זה מחלוקת של שקר. אז זה לא בדיוק שיש בילד, זה אבא, זה אמא, וזה. זה אחד. לפעמים זה קצת בולט, זה קצת בולט, אבל סך הכל הוא אחד. הרמב"ן מסביר אחרת. והיו לו בשר אחד. אהבה. על ידי אהבה הם נעשים אחד. אבל הם שני גופות, שטויות גופות. הם נשמה אחת. כמו שאמר רב אריה לוין, כואב לנו ברגל של אשתי. כי הם אדם אחד, על ידי אהבה עושה אותך. עוד משלים לא, הבנתי. קצת מהפיזיקה, קצת מהנישואין, משלים שונים. טוב, אז על כל פנים לא לדאוג. לא יהיה כקורח בדתו. ברוך השם. טוב.